صعاد صعاد مش صعاد يوم اسير في الروس ومع جمرنا ايما جيل لي مرش معا يباري שלום לכם צופים ומצפצפות, ואחרי החגים שמח, אחרי שקיפלנו את כל הסוכה וסגרנו את כל האורות הצבעוניים, ואחרי שמחלנו וסלחנו ומחלו לנו וסלחו לנו, ואחרי שחשפתי כל העטיפות של הסוכריות שזרקתי במניין דשא, וכל זה בגלל למה עושים את המנייני דיש הזה? רק בגלל הקולונה הזה, קוראים אותה למחלה, למגפה. היא חרק אבוה. אמרו לי מסעוד, תשמע מסעוד, בגלל אתה כולנו פוצעים, אתה יחד מיודע לקרוא. תקרא אצלנו בתורה. קיבל חתן מעונה, קיבל לקרוא פרשה, וקיבל לקרוא מפטיר. איווה, ישר עשה חזרות. הוא משנה, הוא יודע הכל בעל פה, עושה חזרות. שמעתי מה שאני שומעת, לא האמנתי. אני אומרת פרשה של בראשית, כל חדש, אלוקים בורא עולם, יפה, חדש, נקי מהניילונים, עושה דשא, ציפורים, בן אדם, גן עדן, מהניילונים, מה לא? ומה נמצא בהפטרה? יאווילה, ההוא עיוור, לא רואה. והוא חירש, לא שומע. והוא יושב בבית כלא, והוא יושב בחושך. יואו, למה? למה ככה מתחילים? שעור, למה ככה מתחילים קשה? למה? אז הוא לא שומע, שעור. אני אמרתי לו, תביא רימונים. הלך הביא לי 2 קילו לימונים. יואו, מה אני אעשה מלימונים? מה אני אעשה? אולי נעשה מלימונדה? כאילו בהפטרה.